מה המצב חברים? אז ברוכים הבאים לעוד סרטון של ברול סטארס, והיום אנחנו מדברים על העדכון החדש, הברולווין, בעקבות ההלווין בעולם הנוצרי. אז ברול סטארס מוציאים עדכון, עדכון מגניב לגמרי, מלא דברים חדשים, וישר נפתח בדבר הכי מעניין והכי שהכי מצפים לראות, ברולרית חדשה, אמבר, היא לג'נדרית שנושפת אש. זאת מכניקה חדשה, זה כמו פס שמתרוקן, כאילו זה לא כמו פסים שיש לכל ברולר שלוש מתקפות, אלא יש לה פס שהוא מתרוקן ככל שהיא נושפת אש, ככה יכולה לעשות המתקפה שלה באופן רציף, וכל פעם שהיא משחררת הפס מתמלא לאט לאט. היא מורידה 336 לכל פגיעה כשהיא מקס, כאילו בלבל מקס, שזה המון דמג', לדעתי הברולר שתעשה הכי הרבה דמג' במשחק, בגלל שהיא יכולה לראות כל כך הרבה זמן. בנוסף היא הורה למרחק של 7.3 טיילס, ויש לה 4,620 חיים, שזה טיפה פחות מטרה למשל. הסופר שלה, שהוא גם מגניב מאוד מאוד מאוד, הוא כמו פצצת שמן שהיא זורקת למרחק של עד 8 טיילס, ואת השמן הזה, השמן הזה נשאר על הרצפה, והיא פשוט יכולה להדליק אותו עם המתקפה שלה מתי שהיא רוצה, להציט אותו, וככה הוא יוצר דמג', ככה שהוא יכול כמו לסגור חתיכה מהמפה שאתה מפחד לדרוך עליה, כי בכל רגע נתון היא יכולה להדליק אותה ואתה תקבל דמג'. אני לא יודע עדיין ולא מראים עדיין מה הדמג', אבל אני מעריך שזה יותר מהדמג' הרגיל שהיא עושה. הגאדג'ט שלה או הסופר כרגע לא ידועים לפי הסרטון הזה של הברול טוק. ונעבור הלאה לסקינים שלנו. אז ככה, יש לנו המון סקינים חדשים כמובן להלווין. אז יצא לנו את האנדרוורלד בו, סקין מגניב לגמרי עם הכל חדש, גם העיריות שלו, גם הסופר שלו, גם הקרניים האלה על הראש, ממש מגניב. והזומביבי שכמו שאתם רואים, מעבר לזה שהיא מטורפת ונראית מגניב, היא יורה, הסופר שלה הופך לכמו רוח כזאת, כאילו היא מזמנת איזה רוח שזה בעצם הבאבל של ביבי. בנוסף יש 5 סקינים חדשים של כסף וזהב, של בול, ברלי, ריקו, מורטיס ופרן. דבר נוסף זה סקין חדש וראשון לרוזה. רוזה סוף סוף מקבלת סקין, הברולווין רוזה זמין בחנות לזמן מוגבל, או שימו לב, זה גם לזמן מוגבל, אז או שתקנו את זה בחנות בתקופה הקרובה, כי לא יודעים מתי זה ייעלם, או שיוצא צ'אלנג' חדש שנקרא אתגר הברולווין, כמו האתגרים שהיו פעם, רק עכשיו כמו שאתם רואים זה בעצם 4 קטגוריות, 4 משחקים, ובצ'אלנג' החדש, אם אתם מנצחים את הצ'אלנג' אתם יכולים להשיג גם את הסקין החדש, את הברולווין רוזה, שיהיה שם בסוף, וגם חבילה של פינים שהם limited edition, הם מהדורה מוגבלת, רק למי שיסיים את הצ'אלנג' הזה. אז אנחנו נעשה סרטון, אנחנו נסיים את זה ונסביר גם איך מסיימים את הצ'אלנג' הזה. בנוסף, מי שיסיים את הצ'אלנג' יוכל ללכת ולהתחרות כמובן בתחרות השנתית של 2020, ולהשיג סקין חדש שיהיה רק למי שמשתתף בתחרות, שזה צ'אלנג'ר קולט. מגניב. דבר נוסף שניתן לראות זה שמשנים את כמות הפינים ל5 פינים, זאת אומרת עד עכשיו היו 4, מעכשיו יש 5, מתוכם 2 לבחירה מכלל הפינים, אפשר לבחור איזה פינים שרוצים, ו3 מהפינים של אותו הברולר שאתם משתתפים, שאתם משתמשים בו, כמו למשל קולט, אז אתם רואים את כל הפינים של קולט. החידוש במפות הוא טלפורטים חדשים. טלפורט זה דבר שמשגר אותך ממקום למקום, כמו שאתם רואים יש טלפורטים בשני צדדים של המפה, ברגע שאתה נכנס לאחד אתה יוצא בצד השני, וזה לפי צבעים, יש צבע כחול ישלח לכחול, אדום לאדום וכו וכו וכו, וכנראה שאחרי שהשתמשת בטלפורט יש טיימר כזה שמונע מהטלפורט לשלוח שוב למשך כמה שניות, כדי שאו שלא ילכו אחריך או שאתה לא תוכל לחזור ישירות לאותו מקום, אבל אתה יכול להשתמש בטלפורט אחר בצבע אחר. זה עניין הטלפורטים, עניין מגניב ממש, זה כאילו מחליף קצת את המקפצות, לדעתי זה הרבה יותר מגניב, הרבה יותר מיוחד, ונראה את זה במפות ונראה איך זה יהיה. והמוד של הבית כברות חוזר, זה מוד שבו כל הדמויות הן רוחות רפאים, הוא היה לזמן קצר, עכשיו הוא חוזר, אני לא יודע מתי הוא ירד שוב, אבל
כמובן בגלל האלוהים הוא חוזר, כל הדמויות רוחות רפאים, החיים יורדים לך לאט לאט, ועל כל דמג' שאתה עושה אתה מקבל בעצם חיים. ככה שזה מעודד אותך גם לעשות דמג', גם לתקוף, ו10 גאדג'טים חדשים, כמובן, אמרנו, אחרי כל עדכון יהיו 10 גאדג'טים חדשים לדמויות שיש להם רק גאדג'ט אחד, אז כרגע מה שנחשף בסרטון הזה כפי שניתן לראות זה גאדג'ט של קולט, שזה כמו סופר כדור כזה שיכול גם לחדור קירות ולדעתי לעשות הרבה דמג' לדמות שהוא פוגע בה, אבל זה כדור מגניב כזה. בנוסף, גאדג'ט לניטה, שיכולה לשים כמו מגן על הדוב שלה, כמו שניתן לראות בסרטון. גאדג'ט למקס, שהיא מניחה כמו עמדת טעינה כזאת, שבטח ייתן לה או לקבוצה של המהירות, אני מעריך, כי זה מה שהיא נותנת. וגאדג'ט לברול, שיכול לחבוד באדמה ולהעט ככה ברולר, כמו שאתם רואים. הוא מעט פה את קולט, ואז קולט מתפוצץ על המוקש של בו. לא לשכוח. לפני שנגמרת העונה, חייב לאסוף את הפרסים מהעונה הראשונה, אחרת הם יאספו לך אוטומטית. אי אפשר לשמור יותר את הפרסים מהעונה הראשונה. אז רוצו לפתוח את כל הפרסים, כי ברגע שיהיה העדכון, הפרסים האלה יאספו אוטומטית. והדבר הכי חשוב, והכי מעניין שקורה בעדכון הזה, זה מוד יצירת מפות, זה מוד בטא כרגע, שניתן יהיה ליצור מפות, כל מי שיש לו מעל 1,000 גביעים, יוכל ליצור לו 5 מפות שהוא יוכל לשחק בהם עם החברים שלו. אפשר ליצור מלא סוגים של מפות, ראיתי כבר על זה הרבה מאוד דברים, גם מפות שהם רק עם מכשולים, מפות שהם, שאתה יכול לקבוע איפה כל ברולר מתחיל במפה, דברים מאוד מגניבים ומאוד מיוחדים בשביל להעביר את הזמן עם חברים, ואפשר לשחק בזה. נשמע מאוד מעניין, מאוד מגניב, ואולי לכו תדעו, תבנו איזה מפה, היא תהיה כל כך מגניבה, בסוף אולי גם תגיע לרצף של ברול סטארס. אז זה פחות או יותר מה שקורה בעדכון הזה, עדכון די קטן, אבל גם עם הרבה דברים מאוד מגניבים, הברולרית החדשה שלדעתי תהיה אחת המטורפות במשחק, וגם מגניב שחק איתה, וכמובן יצירת המפות, עם הסקינים החדשים, יוצאים הרבה דברים, למרות שזה עדיין סוג של עדכון קטן, אין איזה משהו פורץ דרך, אולי יצירת מפות, אבל עדיין הוא, לא, הוא גם ברמת הבטא וגם הוא לא ברמה מאוד מיוחדת שאפשר להציע מפות למשחק, לא יודע, אבל עדיין עדכון מגניב ואנחנו כמובן נשחק בו ונראה לכם את כל הדברים שיכולים, כמובן ננסה להשיג את אמבר כמה שיותר מהר. ואם כבר שרדתם עד כאן, אז לא לשכוח לתת סאב לערוץ, לכתוב לנו בתגובה מה אתם חושבים על העדכון החדש, ולתת כמובן לייק לסרטון, זה עוזר לנו מאוד. אז תודה רבה לכם, אז יישארו מעודכנים, עד הסרטון הבא.